תודה לכם גולשות וגולשים על שאתם מבקרים בערוץ האוכל שלי, צופים, משתפים, עוקבים. כמובן שיהיה נחמד אם תמשיכו, תשתפו את החברים, וכך יהיו לי יותר צפיות. כמובן שאני שמח לקרוא ביקורות שהן ענייניות. לא עניין של מחמיאות, ובעיקר אני אוהב גם ביקורת, בהחלט ביקורת עניינית. אז זהו, אז אנחנו נמשיך להיפגש. אעשה כמיטב יכולתי לעניין אתכם בסרטיי, וקדימה, לצפייה נעימה ומעניינת. שלום לכם, זהו. נגמר לרוטב 1,000 הימים. למה דווקא 1,000? כי הרוטב הזה מלווה אותי בבישולים שלי, שיש בהם בשר, אז אני מפשיר את הרוטב, מצרף לרוטב החדש בגמר הבישול של הרוטב, או יותר נכון, בגמר הבישול של הבשר, צלי ומה שלא יהיה, אז אני מוסיף מהרוטב הזה, מגיש, מסיים, מקפיא, וככה ממשיך הלאה והלאה והלאה, וזה צובר 10 עד 100 שעות. נגמר. אוקיי, יש לי פה אסדו. עכשיו, למה יש לי פה עוף ולא עצמות של בקר? כי פירקתי עופות, ויש בהם עצמות, יש בהם עוד שריות של בשר, יתרמו את התרומה שלהם, בצל, רוס סלרי, זקן כזוקן המלכות, אי אפשר לקבל טרי, שורש פטרוזיליה, גזר, סלרי אמריקאי, מה שאנחנו קוראים לו, שום, רוטב עגבניות, בירה במקום יין, רס אל חנות, זה תחינה של כל התבלינים שבדרך כלל אני מוסיף אותם בבישולים של בשר, שזה פלפל שחור, פלפל אנגלי, דפנה, קצת מלח, קורקום, כמון, אגוז מוסקט, ארבע עונות, ערער, בקיצור כל זה טחון, והתווסף תוך כדי בישול. שלב ראשון, צורבים, נתחיל מהעצמות, נעבור לבשר, יצא החוצה בצל ושאר הכבודה. לעבודה. בצורה גסה, כי בסופו של דבר הבצל יתמסמס, יתמוסס או מה שאתם רוצים. זה יצר גרזן. כן, ישן, אבל זה מה שמוכרים בשוק. יוצאים לדרך. אני לא מפעיל כרגע את השואב, אבל כשאני אפסיק את הסרטן אני אפעיל, כי זה עושה רעש. חימום של שמן כמעט עד עישון, עד שמתחיל לצאת עשן. זה מה שנקרא נקודת ההבזקה. זה הצל, המצב של הצריבה. זהו, זו הכוונה. זה עובד הכי טוב. אוקיי, הייתה את החוצה. מה שאותנו מעניין, זה מה זה על התחתית של הסיר, ההתדבקות הזאת והצריבה, זה בונה טעם. שום סגירה, שום דבר שלא יברחו הטעמים, תדקות. כל המטרה, טעם. נהפוך אותו.
תיבה טובה. החוצה. יש עוד מחזור. רואה את הבסיס. נפלא. אחרי שרציתי את כל הבשרים, בצל. אני אפזר קצת מלח, על מנת שהבצל יפריש סוכרים. עד שהבצל יזהיב לגמרי, כי כשאני מוסיף עכשיו את הירקות האלה, בפועל יסרף. אם לקחנו את המזון, נמשיך הלאה. שום, 2.5 ראשים. אוקיי, כמו שאמרתי, מארז אל חנות זה כל אותם תבלינים שהייתי שם שהם שלמים, כאן זה תחון. יש עוד משהו שאני הולך להוסיף, וזה המשרה של העופות שאני פירחתי, שני עופות, העצמות שלהם כמובן צרפתי פה. העופות האלה מושרים במרינדה של שמן עם תבלינים, כמו רס אל חנות. ופפריקה, לזה הצבע, אני אקח משמן, מהשמן הזה ואני אוסיף לפה. העופות, זה לא קשורים, אבל כן קשורים, נכנסים למקרר ל-24 שעות במשרה, ואחר כך מחולקים לקופסאות ומוקפאים. תמיד קורה זה פה, רואים שנשרף, עכשיו אתם רואים, נשרף, כל מה שאפשר לעשות זה משהו מאוד מאוד קטן, והוא נקרא טיפת מים. לא להיבהל, זה לא הורס את הבישול או את הטעמים הנבנים, פשוט ננקה את הרשפה. לא להוסיף שמן בשביל לנקות את הרצפה, שמן לא מנקר, מים. אוקיי, שלב הבא, רוטב עגבניות. בדרך כלל משתמשים ברסק, אופס, אין יותר רסק, יש רקל בקטע קשקושים. עגבניות, כן, מי שיודע מזהה, אין בעיה, אני לא אציין כי זה פרסומת, אבל בואו נשתוק תכף. זהו, בשלב הזה אני מחזיר בחזרה את הבשרים. והעצמות. בשלב הזה גם מוריד את העוצמה, הורדתי כבר מ-9 ל-8, שאני מוריד ל-6. אמרנו בירה, נכון?
אני אוסיף עכשיו רוטב, שארית רוטב. זה מה שאני קורא לו אלף הימים. זה מה שנשאר. כל הקילוגרמים לאורך התקופה. אני בנה חדש. אנחנו עכשיו 6.5 שעות לאחר תחילת הבישול, העצמות נפרדות בכלילות. סחוס, גם כן. זהו. אבל אני ממשיך לבשל, אני רוצה שממש הבשר יתפרק לחלוטין. טוב, נוציא את הבשר או את הנוזל. מכיוון שיש לנו שכבה שומנית למעלה, אני אוציא את השכבה השומנית, או יותר נכון את הנוזל, ואחרי שזה במקרר, והשכבה השומנית תתמצק, אז אפשר יהיה להפרדה מהרוטב עצמו. כן, רואים כמויות של שומנים. טוב, אני עכשיו מפריד בין הנוזלים לבין כל המסה של הירק. אם אנחנו רוצים קרם להגשה, או עצם תצא החוצה, קרם להגשה, אפשר לעשות מזה קרם נהדר בצד הבשר. והנוזלים, כמובן, פה כבר אפשר לראות את השמן, שומן, ופה את המשקע של הרוטב. נעביר את הבשר כדי שנוכל להפריד בינו לבין הירק. אלו הנוזלים. הבשר, כשיתקרר, אפשר להפריד את השומנים הרבה יותר טוב. וכאן יש לי עדיין את התחולה שצריך לסנן אותה. לעבודה. טוב, עבר לילה. מה שיש לנו כאן זה, רואים את ההפרדה? זה השומן עם כל הטעמים שלו, וזה הרוטב. אני לא משליך אותו, כי אם אני עושה המבורגרים או קציצות, במקום לשים שמן כלשהו במחבת, שמים את זה, או מערבבים מהבשר, אומאמי, זה אומאמי. זהו, אז זה דבר ראשון. זה הבשר. אמרתי, יש פה שומנים, אז היות והם התקשו, קל להוציא אותם, להפריד אותם, לא צריך כל כך הרבה שומנים, אבל, כמו שאמרתי, אלף הימים, יש פה בשר מחומם. מה זה מחומם? שעבר מחזורים של חימום, נאכל מה שנאכל, הוקפא מה שהוקפא, והוא שוב נכנס למחזור של בישול. ולכן, אחרי שאני אנקה פה את השומנים, אני אשלב ביחד עם המחומם והרוטב הזה, לא זה. זה ייכנס לאותו מחזור, שוב נעשיר את הטעם, נאכל כמה שנאכל, זה ילך להקפאה. אני אסוף את השומן הזה, רואים? ממש עמוק. נכנס אותו למיקרו, מוסס אותו, וזה ילך להקפאה. כן. רואים את הרוטב? נהדר. מה שנשאר?
להעביר מפה רק את הבשר. טוב, זה השומן שחיממתי במיקרו במשך דקה. אני לא רוצה שירתח. נמיס אותו בחום, הוא חמים. נמיס אותו ונכניס אותו למקפיא. זהו, על האש. זמן סינון הגיע. נוציא את הבשר ואחרי זה נסנן את הרוטב. טוב, לאחר סינון אני אוסיף לפה את הקרם הזה של הבשר, כל זה יתערבב אחר כך נקרא את המילוי של הטורטליני, רביולי, נראה. הרוטב חוזר לסיר להשבחת טעמים, וקורנפלור להסמכה, כאשר אני אקח כוס של הרותם, כי קורנפלור לא מערבבים בחום, אחרת הוא מתחיל להיות בועתי, נעשה כדוריות וקשה להמיס אותו. שתי כפות של קורנפלור. נעמיס את זה כמו שצריך. בינתיים אני ארתיח את הרוטב. השתמשתי בבירה בתחילת הבישול, אני אמשיך עם הבירה. אני לא אשים פה יין. ואחרי שירתח נטעם, נשפר טעמים, ושוב נבדוק אחרי הקורנפלור, כי הטעמים משתנים בגלל שהקורנפלור משפיע. טעים, אבל אשפר טעימה אחרי הקורנפלור. כן, צריך שירתח, נבחש עם כלי פלסטי, לא לשרוט את הסיר. זה לרתוח, נוסיף מעט סויה, נרצה טיפה להשחים, ונגיעה של ליקוויד סמוק, שיהיה לנו טעם קצת מעושן. אוקיי, ניתן לראות שזה הסמיך. לא מתאחר חזרה, בסדר גמור. זהו, סיימנו את הסיפור הזה. יתקרר למקרר. גם פה עדיין תהיה ציפה של שומנים, גם אותם נגרוף. אוקיי, מים מהפותחים עם מלח. יש לי פה שלוש תצורות של אותו מילוי. יש לי פה משולשים. מלבנים וטורטליני. זאת אומרת, רביולי וטורטליני. הטורטליני ילך לרוטב עגבניות עם בזיליקום, ושניים אחרים ילכו אחד לטרד והשני לרוטב בשר. מפה למי קרח לצנן את הבישול. ברור שהייתי מעדיף חמאה, אבל לא המציאות. שם מנגרינה ושמן זית. שמן זית אמור לגונן קצת על המנגרינה שלא תשרף. נגיעה של מלח. של חנות. כן, מה שאני הכנתי, ברור.
גם אתם יכולים להכין. תערבבו ותתחנו תבלינים שאתם אוהבים. לא להמיץ יותר מדי, רק איפה שיש מקום. מתקן נט, אטגן, לא נט, אלא אטגן, עד שיקבל קרום שזוק יפה, וכולם זה ככה. צד שני. עוד דקה והחוצה. נייר סופג, רשת. אני מעביר לכאן האחוות הזאת. נכון שנחלקתי אותה לכאורה. אבל פה אני אצא עם הטרד. כמובן שבדי איכות איטלקית היא אפשר, אפשר, אבל גם אני רק חותך לחלקים גדולים. כמובן לנצל את הקופסה עד הסוף. קניתי פסטו 1 ל-100. מה זה 1 ל-100? 1 ל-100 שנה שתמצאו כזה טרי ויפה. זסטים של לימון וסום. לימון. בשחור בצל ירוק קצוץ. אם זה לא היה הולך לבשרי, כמובן שאני שם איזה פרמז'ן, הוא היה פשוט פצצה. אבל יש אילוצים. תור הפסטו טרד. כן, זה נקרא לפתוח. הגיע הזמן לרביולי. לרביולי. הגיע הזמן לחמם רוטב,
כן, זה הרוטב. ממש ג'לי, מעולה. אוקיי, סיימתי. מה היה לנו פה? הכנת טורטליני ורביולי. האמת שלו. האמת שמה שעניין אותי והאחים זה רוטב אלף ימים. למה רוטב אלף ימים? כי אנחנו יוצאים לדרך. זה רק מעט שבמעט שחיממתי. כל זה מה שישאר ילך להקפאה. יהיה עוד סיבוב של בשר ועוד סיבוב של בשר, ובסיומת של בישול הבשר יצטרף הרוטב הזה לחימום חוזר להשבחת הרוטב החדש, וכך זה יימשך הרבה זמן. כמו שאמרתי, פסטו טרד, עגבניות עם בזיליקום, ופה הרוטב של הבשר. יש עוד משהו קטן שחסר, וזה איטליה איטליה, צנוברים, וכמובן קצת פרחי בזיליקום. זהו, מה ניתן לומר? ארוחה טעימה ומסע מוצלח של רוטב טעים לאורך הזמן, בתיאבון.